האביב כבר כאן, כתבה ריקי זקן. כשיעלמו הברקים והעננים יבריקו, ינקו מעל גבם את שאריות טיפות הטל, אדע כי האביב כבר כאן. כשיעלמו שאלותיי, מדוע גשם? למה קר? השמש תטפס גבוה, תנצח את הענן. אדע כי האביב כבר כאן. משנה לשנה מתחלפת עוד עונה, מתחלפות אצלי השאלות. כאשר יעצרו הגשמים ויהיה יותר חמים, אריח ניצנים. החרציות תצאנה והצהוב יגיע עד להנה. לא אתגעגע לעונה שהייתה, אך כן אתגעגע לזו המגיעה אחריה. ייעלם ריחו של הגשם, ולא אצטרך עוד כובע צמר, לא כפפות, לא סוודר. הקלילות תצא ותשיר עם ציפורים. אדע כי כאן כבר האביב.